בולטון פוטנציאל מציגים. יוצרים רגע המתוק של עילית. כולנו אוהבים את הרגעים המתוקים של עילית, וגם בפני כולנו פרוסות רשתות חברתיות אינטרנטיות המאפשרות דרכים רבות ויצירתיות לבצע מהלכים אינטראקטיביים עם הצרכן. אך כאשר הצרכן אינו נחשף למדיה הדיגיטלית ופייסבוק נחשב אצלו מילת גנאי, איך למען השם גורמים לו לייצר אינטראקציה עם עילית? המשימות הוגדרו, יצירת חיבור רגשי עמוק וכן בין הציבור החרדי וממתקי עילית, במציאות בה לא ניתן להתבסס על האינטרנט והרשתות החברתיות הפעילות בו, וכמובן, הגדלת המחירות. ראשית, נדרשנו להבין מיהו קהל היעד שלנו. מהר מאוד הבנו שבמגזר הזה, האימהות והילדים הם אלה שמניעים את הגלגל של המשפחה כולה, ואם הצלחנו להגיע לליבם, הצלחנו לרכוש את ליבה של כל המשפחה. אחרי שסימנו את האימהות והילדים, רתמנו אותם למהלך אינטראקטיבי, המביא לידי ביטוי את היצירתיות החבויה אצל כל אחד ואחת שמחכה לפרוץ. הכרזנו על מבצע מקיף, יוצרים רגע מתוק. איך התחלנו? קודם כל הרחבנו את הפורטפוליו של מוצרי עילית בתחילת השנה. השקנו 6 מוצרי שוקולד חדשים בכשרות מהודרת של בד"ץ העדה החרדית. לאחר שמגוון המוצרים הורחב משמעותית, עלינו בקמפיין המשך תחת הכותרת יוצרים רגע מתוק של עילית, והזמנו את הציבור לשלוח לנו יצירות המבוססות על אריזות מוצרי עילית. כטריגר למהלך, שתלנו כ-50,000 אריזות בעיתונים המובילים במגזר. כעת נסללה הדרך לפעילות המרכזית, והזמנו את הציבור ליצור. כל אחד הוזמן לייצר את הרגע המתוק האישי שלו בדרכו המיוחדת, ולהיכנס למבצע נושא פרסים. הפרס הראשון עמד על 25,000 שקלים. הקמפיין המקיף התפרס על פני כל המדיה ולווה ביחסי ציבור, בשילוט חוצות, בעיתונות הכתובה והדיגיטלית. לאחר הגעת היצירות למשרדנו, ערכנו תהליך סינון ומיון קפדני. בחרנו את 10 היצירות המרשימות ביותר שעלו לגמר והתחרו על לב הציבור. המהלך הושלם כאשר היצירות הוצגו בתערוכה שהתקיימה בבנייני האומה בירושלים, בכנס הנשים הגדול של עיתון המודיע. במהלך התערוכה בחרו המשתתפות את 3 היצירות האהובות עליהן באמצעות מסקי מגע ענקיים. התערוכה נחתמה באירוע המרכזי של עילית, שבו הוכרזו היצירות הזוכות ונערך טקס הענקת הפרסים. ואני חושבת שאין בית שיש לנו מצב של חברת עילית, באמת נמצאים בכל הבית. כך יצרנו אלפי רגעים מתוקים ומאושרים של עילית.